טוב, יאללה, די, נלך לישון, שמש כבר תחזור מתי לישון. לא, נו, מה לישון? אני נורא ערנית. רוצה תה? ערנית? אני רואה איך אנחנו עכשיו יושבות שעתיים ומדסקסות על רני אביב. פליז. טוב, לכי תעשי תה. ותחזרי מהר, את שומעת? שמש לא פה, אני נהיה תלותית. אמן, עכשיו זאת נעלמה. עשיתי איזה משולש ברמודה.